אנחנו שמחים להיות כאן היום איתכם ולספר לכם על המקום שממנו אנחנו באים. קטלוניה נמצאת בחלקו הצפון-מזרחי של חצי האי האיברי לחוף הים התיכון, בדיוק מולכם. ההיסטוריה שלנו היא בת 1000 שנה ומראה שיש בינינו כמה וכמה נקודות משותפות. ברצלונה היא עיר הבירה שלנו. יש לנו 580 קילומטרים של חוף ים והרים המגיעים לגובה של יותר מ3,000 מטר. אמצעי התחבורה שלנו מהירים, יעילים, מודרניים וירוקים. אבל למה להכביר פרטים? בואו נראה מה מציעה קטלוניה למי שרוצה לבלות בה חופשה נעימה. חברות אל על וווילינג מקיימות כיום טיסות ישירות בין תל אביב לברצלונה. יש לנו 4 שדות תעופה מסחריים בינלאומיים, ברצלונה, גירונה, טרגונה וליידה פירינאים. 3 נמלי ים להפלגות נופש, פלמוס, טרגונה וברצלונה. אלה, בנוסף לקווי הרכבת המהירה, עושים את קטלוניה שער הכניסה לאירופה. קטלוניה היא אחד מיעדי התיירות הפופולריים באירופה. קרוב ל-24 מיליון תיירים מגיעים אלינו מדי שנה, דבר הממצב אותנו כיעד תיירות מבוקש. בואו להכיר אותנו מקרוב, לחוות את שמחת החיים שלנו. אנחנו אוהבי תרבות, טבע ואוכל טוב. נשמח מאוד שתבואו לבקר ונעשה כל מאמץ כדי שתרגישו אצלנו כמו בבית. יש לנו חוף ים מרהיב, ממש כמו אצלכם. לרשותכם 46 מרינות, וגם אתרי צלילה מעולים כגון קבוצת איי מדס. הקוסטה ברבה שנמצאת מצפון לברצלונה מציעה חופי רחצה מן המפורסמים בעולם. כפרי הדייגים שבקוסטה ברבה, כמו קליה או קדקס, הם הסוד הקטן שלי. מדרום לברצלונה נמתח חוף הזהב, שטרגונה היא העיר הגדולה בו. לא הרחק ממנה נמצאת העיירה ראוס, המתהדרת בשפע מבנים מודרניסטיים יפהפיים. דרומה משם זורם נהר האברו, ושם משתרע פארק הטבע של שפך האברו, שהוכרז שמורת טבע על ידי ארגון אונסקו. שם ניתן לצאת לטיולים ארוכים ברגל, וזהו אזור אידיאלי לצפייה בציפורים. תבשילי האורז המפורסמים הם הספציאליטה של האזור. חוף הזהב הוא גן עדן לטיולי משפחות, שיוכלו לקייף בפארק השעשועים פורטה ונטורה, השני בגודלו באירופה. זהו האזור בו התפתחו מגדלי האדם לפני למעלה מ200 שנה, ומהווים כיום חלק מן המורשת התרבותית שלנו בקטלוניה, שאף הוכרה על ידי ארגון אונסקו. והכל כל כך קרוב לברצלונה, ניתן להגיע לשם בקלות ברכב פרטי או ברכבת. קו החוף של ברצלונה, שאורכו כ100 קילומטרים, גדוש אטרקציות תיירותיות, כמו למשל סיורים בעיקבים לחובבי היין, או טיולים בפארק הטבע הסמוך מונסיין, שאף הוא הוכר כשמורת טבע על ידי ארגון אונסקו. רכס מונסרט הוא שמורת טבע לא הרחק מברצלונה. האתר נחשב להר הקדוש בקטלוניה, ועליו מנזר עם אחת ממקהלות הילדים הידועות באירופה. אם ניסע מקו החוף לכיוון צפון מערב, נבחין בשרשרת הרי הפירינאים. הרי הפירינאים, טבע, שלווה, מסורת, עבודות יד, אותנטיות בהתגלמותה. שמורת הטבע אייגואס טורטס ואגם סן מאוריציוס, שסביבו כ200 אגמים קטנים ואזורי טבע מוגנים. אם אתם מגיעים בחורף, אני מזמין אתכם לסקי במסלולים הנפלאים שלנו. אתר הסקי בבקיירה ברת שבעמק ארן נחשב הכי טוב בספרד. 16 אתרים סך הכל, כמעט 500 קילומטר,
של מסלולי החלקה המאפשרים לעשות סקי וליהנות מן השמש הנעימה. אם אתם מחובבי הגולף, לרשותכם 38 מגרשי גולף, שכמה מהם תוכננו על ידי מעצבים בעלי שם עולמי. גרג נורמן, רוברט טרנט ג'ונס ורוברט פון האגה. אם אתם באים באביב, נצלו את מזג האוויר הנעים לרפטינג, שייט בקייק או בקנו אינדיאני. נהר הנוגרה פריירזה הוא מן הידועים ביותר באירופה לפעילות מסוג זה. אני מעדיף לטייל בטבע, כמעט 9,000 קילומטרים של שבילים מסומנים, במאות מסלולים שנוכל למצוא באזור, כמו למשל משעולי האנשים הטובים, מרכבות האש, שער השמיים, סוסי הרוח, שובלי הדרום ושבילי החירות שבהרי הפירינאים. שבילי החירות היו שביל הבריחה בין השנים 1936 ל-1944. נתיבי המילוט לפליטים במלחמת האזרחים ובמלחמת העולם השנייה שפרצה לאחר מכן. אם אתם באים בקיץ, בואו לתפוס שלווה בצל עצי האורן, ואל תחמיצו את עמק ארן, העמק האטלנטי היחיד בהרי הפירינאים, ובו אגמים יפהפיים שמקורותיהם בקרח שבראשי ההרים, קילומטרים רבים של מסלולים בשטחים בתוליים ואוכל משובח. אם אתם באים בסתיו, בואו לעשות סיבוב באופניים, ואז ליהנות מנפלאות המטבח ההררי. בישול אותנטי העושה שימוש בתנובת היער באותה תקופה, פטריות, ארמונים ופירות רבים נוספים. ובסתיו אי אפשר שלא לבקר באזור לגרוצ'ה, העדות היפה ביותר לנוף וולקני בחצי האי האיברי. 40 הרי געש, קבועים כמובן, שופעי צמחייה מוריקה. וכיאה לארץ השוכנת לחוף הים התיכון, אנחנו ממש אוהבים יין ואוכל טוב. בכל אחד מן הכפרים בקטלוניה מתקיים שוק באחד מימי השבוע, בו תוכלו לקנות ירקות, פירות, דגנים וקטניות מעוררי תיאבון. קלסוץ, ירק מאורח בין שום ירוק לקרשה המוגש קלוי על גחלים, קלמנטינות מאזור האברו בדרום, תפוחי עץ מאזור גירונה בצפון, או אגסים עסיסיים מאזור לידה במערב. ברגע שתתאמו ממטעמי המטבח הקטלני המתייחד בנשמה משלו, פשוט לא תרצו לעזוב. צביונו והרוח הייחודית שלו התפתחה בהשפעת התרבויות השונות שישבו בקטלוניה, כמו למשל התרבות היהודית. יש לי רשימה ארוכה של תבשילים ומאכלים שהם בגדר חובה טעימה, וגם רשימת מסעדות שזכו למוניטין עולמי, בעיקר בשל היצירתיות והתחכום של השף. הבה נזכור שעד היום צברו מסעדות בקטלוניה לא פחות מ-60 כוכבי משלן. כמו כן, מסעדת סייר דה קן רוקה בגירונה נבחרה כמסעדה הטובה בעולם לשנת 2013 על ידי כתב העת היוקרתי רסטורנט. ואנחנו פשוט ממש אוהבים פירות וירקות אורגניים. האמת, אין כמו ללוות את הארוחה בכוסית יין טוב, ואם אפשר, אני מעדיף לסעוד את הארוחה בין הקרמים. יש לנו 11 סוגי יין שזכו לתו האיכות דנומינסיו דוריז'ן, ואת המותג קאבה, השמפניה שלנו, שמיוצרים בכל רחבי קטלוניה. הכנו עבורכם מסלולים מיוחדים בעקבות היין, דרך היין באמפורדה, דרך חובבי היין בפנדס, ועיקבים מעולים באזור פריורט. קטלוניה היא האזור הראשון בספרד שהחל לשווק קאבה כשרה. אין שום בעיה למצוא אותה בישראל כמובן, אבל תהיה זו זכות מיוחדת עבורנו אם תבואו לטעום אותה אצלנו, במונסן, בפנדס או בפריורט. בואו להתוודע
למורשת היהודית שפרחה אצלנו לפני מאות שנים. תוכלו למצוא שרידים לקהילות היהודיות בערים ובעיירות השונות. משך מאות שנים ספגה לתוכה קטלוניה תרבויות שונות. נוכחותן של קהילות יהודיות ידועה עוד מתקופת האימפריה הרומית. בימי הביניים היו הקהילות מאורגנות במרחב הקל ובפיקוח האלג'מה. הקל הוא הרובע היהודי, ואילו האלג'מה הייתה הוועד שהופקד על ניהול ענייני הקהילה בערים ובעיירות השונות. החותם שהותירו היהודים על החברה הקטלנית אותה תקופה ניכר מאוד בהשפעתו החברתית, הפוליטית, הכלכלית והתרבותית. לצורך ההיכרות הקרובה עם המורשת היהודית, יצרנו עבורכם 4 מסלולים הסוקרים את התרבות היהודית המפוארת שפרחה בקטלוניה. דרך הרוחניות, בדרכי המסחר, בעקבות חכמי ספרד, ומסע בדרום קטלוניה. אלה האתרים העיקריים בעלי זיקה למורשת היהודית. טורטוזה, עיר 3 התרבויות, השוכנת על שפת נהר האברו, הנהר החשוב ביותר בחצי האי האיברי, מציעה כמה וכמה אתרים המהווים עדות לנוכחות יהודית. ברצלונה, הרובע היהודי העתיק, שכן במה שקרוי כיום הרובע הגותי, אשר בין סמטאותיו הצרות עדיין נשמרים שרידי בית הכנסת העתיק. הקל בגירונה השתמר בצורה הטובה ביותר בעולם, והוא מהווה עדות ברורה לחשיבותה של התרבות היהודית במקום. לא בכדי זכתה גירונה, מקום הולדתו של רבי משה בן נחמן, לכינוי עיר ואם בישראל. המוזיאון היהודי שהוקם שם מגולל את דברי ימי הקהילות היהודיות בימי הביניים בקטלוניה. בסלו הוכרה כאתר היסטורי אומנותי בעל ערך לאומי. במקום השתמרו שרידי מקווה מן המאה ה-12. בקל של קסטיו ד'אמפוריאס היו 2 בתי כנסת, בית מדרש, הקדש, מקווה טהרה ובית קברות משלו. מזה האחרון הגיעו המצבות שניצבו עד לא מזמן במקומות שונים בכפר ומוצגות כיום במרכז המבקרים במקום. אין מקום טוב יותר להתוודע על התרבות שלנו מאשר מוזיאון דלי בפיגרס. סלבדור דלי הוא אולי הצייר הקטלני שזכה להכרה הבינלאומית הרבה ביותר. אזור אמפורדה וחייו האישיים והאומנותיים שזורים זה בזה, בו ניתן למצוא מספר אתרים המוקדשים ליצירתו. ואם במקרה אתם באזור הפירינאים, תוכלו לבקר בכנסיות ובמנזרים הרומנסקיים הרבים שבאזור. הכנסיות הרומנסקיות בעמק בואי, שהוכרזו על ידי ארגון אונסקו כאתרי מורשת עולמית, הם בגדר ביקור חובה שאין להחמיצו. כן, בקטלוניה יש לנו יותר מ9 אתרים שזכו בתואר מורשת עולמית. ביניהם העיר טרקו, כיום טרגונה, נוסדה בתקופה הרומית ונודעה בחשיבותה הרבה. מנזר פובלט, הממוקם בין שטחי קרמים, נותן מושג על חשיבותו של המסדר הסיסטרציאני בקטלוניה. כמובן, גולת הכותרת היא ברצלונה. האווירה הקוסמופוליטית בעיר התוססת הזאת ממתינה לכם על שלל יצירותיהם של הארכיטקטים המודרניסטיים. המבנים שתכנן והקים אנטוני גאודי נמצאים ברובם בברצלונה. קאזה בתיו, לה פדררה, פארק קווי, הסגרדה פמיליה ועוד רבים. אם אתם בברצלונה, אל תחמיצו את מוזיאון מירו, מוזיאון אנטוני טפיאס, מוזיאון פיקאסו והמוזיאון הלאומי לאומנות של קטלוניה. בנוסף למורשת האדריכלית והתרבותית בעיר, אני אוהב במיוחד את האנשים. האחדות באה לביטויה המושלם בימי חג, כמו יום ג'ורדי הקדוש, החל ב-23 באפריל,
זהו חג הספר והוורד, בו יוצאים תושבי העיר לרחובות לקנות ספרים וברדים בשלל צבעים בדוכנים המיועדים לכך. חגיגות למרסה, הקדושה המגינה על העיר, המתקיימות בשבוע שלקראת ה-24 בספטמבר, כוללות תהלוכות של דרקונים יורקי אש ומופעים עממיים, בהם מתחרות ביניהן קבוצות בהקמת מגדלי אדם. אני אישית ממש אוהב לטעות ברחובות ובסמטאות, לגשת לים, לגעת במים ולסיים בקניות במרכז העיר. ואיך אפשר בלי ברסה, מועדון הכדורגל של ברצלונה, האייקון האולטימטיבי של העיר הזאת, של המדינה כולה, שגרירנו בעולם, לראות משחק של ברסה בקאמפ נו על אמת, לא בטלוויזיה, זו חוויה של פעם בחיים. האצטדיון הגדול ביותר באירופה עם יותר מ100,000 מושבים, המהווה בימה לניצחונות הגדולים, הניצחונות של ברסה. ולפני סיום, לומר לכם שאנו בקטלוניה מקדמים בברכה תיירות אחראית המודעת לסביבתה. ברצלונה, כיעד תיירות, חרתה על דגלה מחויבות לקיימות סביבתית, לפתיחות חברתית ולנגישות כלל עולמית. ועל כן, אני אחתום את הסיור שלנו במילים לשנה הבאה בקטלוניה.